היי חברים, אני טלי משיח, ברוכים הבאים לערוץ שלי. אני רוצה ללמד אתכם איך להכין מתכון מנצח לערימות תפוח אדמה. מדובר על סרטים של תפוח אדמה שאני יוצרת בעזרת קולפן. פשוט מאוד להכנה, אנחנו שמים את התבלינים ואת המלח על סרטי התפוח האדמה, מה שגורם לתפוח אדמה להגיר את הנוזלים שבו, ורק לאחר מכן אנחנו מערבבים עם השמן ומוסיפים את השום, מאוד טעים, פשוט להכנה. אני מעדיפה להכין את המנה הזאת באלומיניום אישי, אפשר גם בהחלט עם תבניות מאפיס, מאוד מאוד טעים, הוא מקבל איזשהו קראסט באפייה, ברגע שהוא נהיה זהוב, לקסות אותו עם נייר אלומיניום, מבטיחה לכם, אתם תתמכרו. אז שנייה לפני שנתחיל, אם עוד לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן להירשם, תלחצו על ההרשמה ועל הפעמון, כך תוכלו לראות את כל מה שאני מעלה ראשונים. מאוד אשמח לשמוע מה אתם חושבים, תכתוב לי בתגובות, אני קוראת את הכל. בואו נתחיל.